תכירו את האיש הכי חם היום בתחום החזרה בתשובה, הרב יצחק פנגר. אני לא בא להחזיר בתשובה. לא. אני בא כביכול לשווק את היהדות כמו שהייתה צריכה להיות משווקת תמיד. ולא קיבלנו את זה אף פעם על מגש כזה. יהדות עם חיוך, יהדות עם חיבור, יהדות בלי הסמים החיצונים האלה. פנגר התפרסם בזכות סרטונים מצחיקים מהרצאותיו, וחוש ההומור שלו הפך ללהיט גם באינטרנט. לשיר להם. אז גם אנחנו צריכים ככה, לשיר לעצמנו. קום מהרצפה, תעודד את עצמך. תעודד את עצמך. הרב הזה, כשמאפנת את הקהל בטקסטים יהודיים מעולים בתובנות ניו אייג', הגיע מבית חילוני לחלוטין בהרצליה. זה הקהל שממנו הגעתי. אני ודאי בינינו, אני יותר מחובר לציבור החילוני מאשר הציבור החרדי. אני אוהב את הציבור החרדי, הוא מדהים מבחינתי, אבל הציבור החילוני זה האחים שלי, משם אני גדלתי. אז כיף לי לדבר איתם. עם שחרורו מהצבא, עדיין כחילוני, התעמק ברפואה סינית ורייקי. וכשסיים, טס לארצות הברית והפך למאסטר רייקי מבוקש, שגובה $100 עבור טיפול. בגיל 24 שב לישראל, והחל בתהליך של חזרה בתשובה. זה לא כזה נורא בכלל, נשארתי אותו איציק. קום קוקו מאחורה, קוקו מקדימה. אני נשארתי אותו דבר. היום, פנגר מתפרנס היטב כמרצה מבוקש, שהוא גובה 1,000 שקלים להרצאה. לא רוצה סתם משהו זול, אני רוצה כלים מעשיים. בוא, שב בטלוויזיה, זה הפרטי. שב עם איזה פופקורן, ותראה דבר מעניין, מה אכפת לך? לא עולה לך כסף, שב תהנה. אבל לפני כן קצת ממעלליי במהלך החופש, שתן לי מי לשתף, אז אני משתף אתכם. 365 יום בשנה, משמח את האישה. בסדר, איך משמח אותה אבל? מה הם מבינים בבנות, כאילו? הוא יכול להסביר לי בגמרא, בהלכה, טרף, כשר. התקפידי על משהו טעים, בלי לשים לב, הבטן שלו אומר לו בצהריים, בא לי רוגלה, בא לי רוגלה. זה יצרף לה בראש, שיחה עם אשתי, משהו טעים. הוא לא יהיה כשר, כי הוא לא שומע את השיחה, אבל... הוא מגיע לחדר המוסך, רואה חבר'ה על אופנועים. ואין לי כלום, איזה אופנועים? כאילו, סתם כאילו, ככה. רואה אחד עושה לו ככה. הוא אומר, מה קורה לך בלב? הוא אומר, אני מלפפון. הוא אומר, אני פרח המניעה. הוא אומר, ברור שם אחד נורמלי, הוא אומר, מה קורה איתך? הוא אומר, אני אבטיח, אבל זה לא העונה עכשיו.